אותו על כלום, אבל הבחור יפגע בו. אוקיי, הוא שיגר גם אותי לטפה, אבל לא עליך, בסדר. אוקיי, הוא הפיל אותו, הוא הפיל אותו חדל חדל. להוריד נעילה, לעלות חזרה ל-80. ואתה הולך לעבור מעליו פשוט. תצביע את האף אליו. או. אופן. אנחנו נפל שם, נצא עוד עוד מעט. נתחיל להסתובב לכיוון 100. תשכחתי אותו. כן, כי הוא על הרצפה, זה קשה ממש. אל תצלול יותר מדי. הוא מפנה. ראית בו? אוקיי. רק סווי. איזה שמונה זה? מהקדם? שיגול. כן כן, זה איזה שמונה. אוי פאק, כן כן כן, זה אתה מהיר, מהיר וקל. הוא נולד